היו לי תמיד הישגים מאוד משמעותיים, בטח כשהלכתי על הדרך של המרתון, שבה אמרתי, הפוך, אני לא אקצר את הדרך, גם אם לטל זה עבד, והוא קיבל פרס בלי ללמוד משחק לצורך העניין, אני אעשה את הבית ספר למשחק, וזה יעשה אותי עוד יותר גדול בבוא היום, וזה מה שקרה, פתאום אדם סנדלר הגיע אליי. אדם סנדלר איך זה קרה באמת? הגיע אליי מאודישן. אתה שלחת אודישן? אני לא שלחתי, כי זה לא היה ימים שבהם היו מצלמים את עצמך בבית, כמו שהיום עושים. כן, כמו שעושים. ואני אשמח לבוא שתצלם אותי, כי נראה לי אצלך עושים את זה יותר טוב מאצלי. אני עושה סלפי, אתה לא מבין. לא מאמין לך. כן, עזוב, נדבר על זה. בכל מקרה, שם היה אודישן, by the book, אתה הולך לחדר, ברוריה אלבק, המלהקת, המדהימה, קראה לי לאודישן, אני לא אשכח, אני ישבתי עם הנרי דוד, החבר שלי, עוד מניסן נתיב, ישבתי בבית, אמרתי, תשמע, המקצוע הזה... בן כמה אתה אז? הייתי בן 28, כבר כמה שנים אחרי בית ספר למשחק, 4 שנים. ואני יושב עם הנרי דוד, ואני אומר, תשמע, זה קשה, ואף פעם אין אודישנים, אני מקטר, אני אומר לו, אמרתי לו, גם כשיש אודישנים, תראה, באים להשפיל אותי, שהולכים לי סרט של אדם סנדלר הגדול, בטח ייקחו אותי לתפקיד של גופה במקרה הטוב, התפקיד הוא בן 50, אני בן 28, אז תפסיקו זה, אתה יודע, זה. ואז הנרי הלך, וישבתי וקראתי את הטקסט של הזוהן, של אורי מוכר בחנות אלקטרוניקה. בחנות אלקטרוניקה. פתאום אמרתי, רגע, אני יודע איך עושים את זה. אני מכיר את המוכרים בחנויות אלקטרוניקה האלה, הייתי בניו יורק, בטיים סקוואר, כמה שנים לפני זה, וזה הגניב אותי, התופעה הזאת של המוכרים הישראלים, I buy, you buy, half price, וזה כל האלה, I take you, I זה וזה, you deliver, כל מה שאנחנו עושים שם. אני יודע איך לעשות את זה, רגע, היה שם משהו. הייתה איזה הערה. כן. ואז זה כבר סיפור ארוך, אבל זה התחיל, סיפור בפני עצמו, מקסים וזה, אבל עזוב, אני לא אחפור, זה התחיל באודישן פשוט, ומה שאני חושב בסוף גרם לי לקבל את התפקיד, מעבר באמת לכוחות שמעבר שאתה לא יודע וזה, אז זה שהיו לי גם כלים באותו זמן כבר. והאנגלית שלך איך הייתה? האנגלית שלי הייתה סבירה ולא יותר. אוקיי. היא התפתחה מאז, אגב, בעקבות בטוח, בגלל התפקידים, האפשרות לדבר. אבל כאילו אתה לא מפחד, אתה פשוט שולח אודישן לסרט באנגלית, עם האנגלית שיש לך. תשמע, זה סיפור בפני עצמו, אני באתי לחדר, והיו שם כל הקומיקאים הכי טובים בארץ. רגע, אתה מצלם אודישן, אני לא מצלם בבית. אתה בא לחדר. איזה חדר? כמו שאתה בא לפה לפודקאסט. לא, בארץ? בארץ, אתה מגיע, הייתה מלהקת ברוריה אלבק, זה היה סרט ב$90 מיליון תקציב. אז זה לא בא להביא גם מלהקות פה בארץ. למצוא חדר. אז הייתה מלהקת, השגרירות הקציבה 5 שחקנים ישראלים שאפשר להכניס לסרט, כי לאדם ולרוברט סמייגל, היוצרים של הסרט, היה חשוב להביא שחקנים אותנטיים ישראלים, כי הזוהן הוא ישראלי, והחבר'ה ישראלים, והחנות אלקטרונית, גם אמרו, בוא נבדוק את הישראלים. ובחנו את כל הקומיקאים הכי טובים בארץ. תן לי כמה. כי הוא היה בן 50 בהתחלה, אז צביקה הדר עד היום מזכיר לי שזה, ומוני עד היום, אני חושב מוני בכלל נבחן לתפקיד של האבא, שהוא כמעט לקחו אותו אגב, הם נורא אהבו אותו. וכל מיני איבגי, ואתה יודע, שמות שאתה לא מאמין, ואני חושב גורי, ואסי, ופיני. ניצחת את גורי בסוף. ראית מה זה? היית הדאבל שלו, בסוף לקחת אותו. אני לא בטוח, אגב, כולם היו, אני לא... יכול להיות שזה, אני חושב, רועי ברנתן, באמת, שחקנים מדהימים, קומיקאים גדולים, שאני אוהב ומעריץ עד היום, ושוב, יכול להיות שחטאתי פה בכמה שמות, אבל אני יודע שהרבה... סתם באופן כללי, כן, כמובן, בלי לפגוע ובלי להמעיט ולהחסיר אף אחד. בדיוק, כולם מדהימים, אבל אני זוכר שבאתי ואמרתי, טוב, נו, אני הולך הביתה. מה זה, כולם פה, אסי כהן, אני חושב... כל אודישן אני מרגיש ככה. אסי כהן בחדר אמרו לי, מה יש לי לחפש פה בכלל? אבל אז... קודם כל, אגב, עודד מנשה היה, שזה בתקופה של זה, והוא אמר, אני לא שחקן, אני בכלל רוצה את הנסיעה לאמריקה, אמרו לי להוליווד, אמרו לי מוזינה, אני לא, והוא עבר שלב, עודד מנשה ואני, ומנשה נוי, עד היום אני קורא להם The Menashes, שלושתנו עברנו את השלב הראשון, עודד, שבכלל אמר, אני בכלל לא שחקן, לא רוצה להתקבל בכלל. ואמרו לי, אדם בדיעבד, סיפר לי, שכשהוא הגיע, הוא אמר, איזה איש נחמד, על עודד, איזה איש נחמד ואיזה אנרגיה, והוא אמר להם, I don't want to do it, I'm not interested, I'm not an actor. כאילו, ממש היה אמיתי.
והם נורא אהבו אותו, וגם את מנשה נוי, והסיפור הדרמטי זה שאני הייתי בהצגה בקאמרי, ולא שחררו אותי לטוס לאודישן בכלל. אז, יש עוד סיפור דרמטי לפני, אבל אתה יודע, זה בלתי נגמר. אבל אם אני אסיים את הנושא שלא יכולתי לטוס, זה כבר הגיע ממש למקום שבו הסוכנת שלי דאז, פרי כפרי, זכרה לברכה, שמאוד אהבתי, התקשרה ואמרה לי, זה לא. לא קורה. כן. ואני חיכיתי לזה, ולפני זה הם אמרו לי שאולי יארגנו לי טיסה בכל זאת, וזה, וכשאני שמעתי שזה לא קורה, וזה, ואז איזה יומיים אחרי זה, פתאום הם כן רצו לראות אותי. אתה יודע, אמרנו מכתוב, אמרנו, בדיעבד גם, אדם סיפר לי שמהרגע הראשון שהוא ראה אותי, הוא נדלק והוא אמר, אני רוצה את הבחור הזה וזה, ובסוף הטיסו אותי, ועשיתי אודישן בלתי נשכח מול אדם. וואו, איך ההרגשה ככה, וואו. תשמע, זה בלתי נשכח, אני יכול לדבר על זה שעה, אתה יודע, זה... אז בוא, רק 40 דקות. לא, אני חייב להבין. אדם עצמו פתח לי את הדלת של קודם כל, עוד למטה במלון, זה, שתבין, אתה מגיע, הכל גם במהר, אומרים לך, אתה בא וזה, שמים אותך בטראמפ הוטל, וזה והכל. עיתון שמגיע מלמטה בחדר, אתה מרגיש כמו איזה ביזנסמן או איזה משהו, הכל מפואר. בעיתון אתה פותח ואתה רואה פוסטר של אדם סנדלר, אתה אומר, את האיש הזה אני הולך לפגוש, כאילו, הכל נורא overwhelm, ואז מלווים אותך להליכה ממול, למלון שממול, מהאסקס הוטל לטראמפ הוטל, מלווים אותך כאילו, אתה יודע, זה מול, אין מה ללוות, אבל מלווים אותך, ואז אמר לי מישהו שבדיעבד אני כבר מכיר אחד המפיקים, מיסטר סנדלר is not going to speak with you obviously, וזה, ואני כזה אימא למיסטר סנדלר, ומה הולך להיות, כאילו איזה פחד, ואני עולה במעלית עם רוברט סמייגל, התסריטאי והיוצר השותף של האדם של הסרט, ויהודי חם וקורא הכלב טריימפ, אתה מכיר? כן. ובקיצור אני עולה במעלית, ואז העלייה של 1,000,000 קומות מרגישה לי כמו שנייה, ואני הולך במסדרון, ואדם סנדלר, הם דופקים בדלת, אנחנו חבורה של כמה מלהקות, וכמה עוזרי הפקה וכמה זה, פותח את הדלת, עם שורטס של NBA וגופייה של ניו יורק ניקס, מביא לי חיבוק, כאילו פתאום, אתה יודע, מתוך כל הרשמיות והמיסטר סנדלר, הוא מחבק אותי, אומר לי, here he is, the funniest guy from Israel, זה וזה, you cracked us out, וזה בוד, you know who you remind us, young Al Pacino, אתה יודע, מרים לו, young Al Pacino, אני אומר, אתה יודע, אני כאילו לא מאמין, אני מסתכל שם בחלון, בוא'נה, יש משהו, אני בהלם עכשיו ש... יש משהו. טוב, זה גם סיפור בפני עצמו, אני מעריץ של פצ'ינו, בקיצור, ואז הם אמרו, טוב, אנחנו נעשה את האודישן, אדם, כמובן שאתה לא צריך, זה אומר, what do you mean, I'm gonna read with Ido, come on, Ido, והוא קורא איתי את האודישן, ואחרי כל משפט שאני אומר, הוא מסתכל עליי והוא עושה, הוא פשוט מרים לי, אתה יודע, הוא עזר לי מאוד, ובסיום האודישן אז עשינו שתי סצנות, ואחת בקריאה, הזאת שקראנו הייתה מהתסריט, מזל שבאתי מוכן, קראתי את כל התסריט בבית כמובן, באתי הכי מוכן שיש. באת עם קיסם כבר? באתי עם הקיסם, מבית קפה בארץ, אמרתי, סיפרתי להם עוד באודישן הראשון, הקיסם הזה אתם תראו, אמרתי להם. הוא אמר לי, קח את כל הקופסה של הקיסמים, הבחור הזה. בקיצור, סיימנו את הזה, עשינו את הסצנה שאנחנו קוראים, ושמזל שהתכוננתי גם אליה, כי אותה לא ידעתי בעל פה, ואנחנו קוראים וזה. ובסוף אדם קם ואומר, I'm happy, והולך לחדר השני. I'm happy, כאילו, זה המילים שהוא אמר. ואני לא מבין מה קורה. ואז הם חוזרים ונעמדים בשורה, וכמו באיזה חתונה שההורים אומרים לי, קיבלת את זה, כאילו, ואני... על המקום גם זה לא נהוג. אני אומר להם, what do you mean? אני לא מבין, גם לא ציפיתי, חשבתי, אני אחזור לארץ, יגידו... אומרים לי, כן, אתה יכול להירגע, כאילו, די, אני עוד היסטרי, אני כל הבית שכי שלי ככה, זה לא חוויה פשוטה בהכרח, אני אימצתי את כל כוחותיי שם, אתה יודע, תחשוב היית מגיע לכזה מעמד. זה, אני לא יכול אפילו לדמיין את זה, אמרתי לך, זה החלום שלי, כאילו, באמת זה החלום שלי. אז בגלל זה אני אומר לך אישית. אני לא יכול לדמיין את זה, ובאמת כמו שאמרת שהוא בא ושבר את הקרח, וחיבק אותך, ועזר לך, זה כל כך מתאים לי עם האישיות שלו, כל כך מסתדר לי.
אבל בסוף זה כולם אנשים. אנשים. בסוף טרנטינו נשוי לדניאל לפיד, לא? כן, אנשים. ושותה קפה בתל אביב, ודורך על קקי של כלב ביהודה מכבי. שמע, זה מטורף. זה מטורף שזה בסוף אנשים. אבל גם לא כולם, אתה יודע, אדם הוא באמת גם... אבל זה אנשים מיוחדים. באמת נחמד נורא, באמת איש טוב. האנשים הגדולים, תמיד צריך לזכור, האנשים הגדולים באמת, הם לא סתם. הם אנשים שלא סתם הגיעו למקום הזה. זה כל כך נכון. הם אנשים עם שורשים, הם אנשים עם רוחב. שזוכרים איפה הם באים, משפחתיים. אפרופו שיחתנו, זוכר את ההתחלה. זה אנשים עם רוחב לב, זה אנשים שיודעים לחבק. עם ערכים. עם ערכים. אנשים משפחתיים. כל האלה שבחוץ, רק במעטפת, זה לא מחזיק מים. זה לא מחזיק. לא מחזיק.